יום לים, כתבה ריקי וקם. נסעתי היום לים, השמש למעלה חייכה לכולם. בניתי הרים בחול החם וחייכתי לכל מי שעבר, ממש חייכתי לכולם. אין פלא, זה ברור, הים אף פעם לא סגור, ומי שבא מגיע לענות, כולם בים שמחים, מחזירים לי חיוכים. והמציל הכריז פתאום, חם מאוד היום, אל תשכחו לשתות, לא לחכות, לכו לשתות. נכון, חם, וזה יום מושלם, להיות בים, בשמש, כל אדם חייב להיות חכם. חכם בשמש, קרם הגנה מורח, כובע לא שוכח. וכשרציתי לנוח, לאכול תפוח, ישבתי בצל, תחת שמשייה, לסוח עם הרוח. איבדתי בשכפים, בסירות עם מפרשים, וחשבתי איך קרה שאיבדתי כדור בים בשנה שעברה. אל ארץ אחרת הוא נסחף, בין גלים הוא אף. אולי מצאו אותו ילדים נחמדים ומשחקים בו עכשיו, נקווה שידעו לשמור עליו. היה כיף היום בים, המלך במים ריפא לי פצעים, למרות שזה כאב כמה רגעים. איבדתי על גלים רחוקים, ישבתי בין גלים קטנים, והיה לי טוב שעכשיו לא צריך לחשוב. היה היום יום מושלם להיות בים. יום קיץ, כתבה ריקי זקן. ביום קיץ חם, נסענו אל הים. והכחול בעיניים, חגיגת אין סוף, והנה אני מטייל על החוף.
מריח כמו קוקוס של מקדם הגנה, מתקרב אל שפת הים ורץ בחזרה. גלשנים חוצים גלים, הנה הם יורדים, הנה הם עולים, גלשנים צבעוניים. והים צלול, והגלים עלו, וכולם בחוף התפעלו, שחו וצללו. רצתי אל הים, דילגתי בין גלים, רציתי להיות דג, שמנמן עם סנפירים וחליפת קסקסים. ולהיות מתחת למים כמה זמן שרק ארצה, אבל בא גל גדול וניפץ את החלום הזה. על שפת הים, בין כל היחפים, מצאתי צדפים יפים. אשמור לי אותם למזכרת מיום קיץ חם. מר אבטיח, כתבה ריקי זקן. מר אבטיח, עגול שמנמן, כתף עצמו ממקומו והתגלגל אל חוף הים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. בחוף הים כולם שמחים, פוגש מר אבטיח את חבריו האבטיחים. מפצחים גרעינים תחת שמשייה צבעונית, נוח להם גם טעים. ככה כל האבטיחים, מגיע קיץ, הם שמחים, כל יום אל הים הולכים, מדלגים בין השוחים. מר אבטיח מתוק, בפנים אדום, בחוץ ירוק. על החול מטייל, מנפנף לשלום, ולא עונים, מלונים ודובדבנים. יום טוב, יום נעים. יום של קיץ, כתבה ריקי זקן.
רגע נפלא, מציץ מן השמיים וחוצה את קו המים. לצלול ולעלות, ורק לשמוח, לצלול ולעלות, מכל השאר לשכוח. זה הרגע, יום של קיץ, השמש נמרחת על החול וכולם בים רוצים לצלול. לצלול ולעלות ורק לשמוח, לצלול ולעלות ומכל השאר לשכוח.